למדנו בזוהר הקדוש שכתוב בפרשת אמורות רש סמך ח', ועל כן כתוב כל האזר בישראל ישבו בסוכות. למדנו שאזר הוא מלשון מזרח, דיינו קו אמצעי, ואומר הזוהר כל מי שבא מקו אמצעי שהוא נקרא ישראל ישר כל, הוא יכול לשבת בסוכה. מוסיף ואומר, כל מי שהוא משורש וגזע קדוש מישראל, ישבו בסוכות תחת צל האמונה. האם התורה שלנו היא גזענית? הוא אפילו אומר, משורש וגזע קדוש. משתמש אפילו במילה גזע. אז אולי התורה היא גזענית? התשובה היא שמבחינה רוחנית היא אכן גזענית, אבל לא כל מה שקורה ברוחניות קורה גם בגשמיות. מי שחי יותר זמן זה לא אומר שהוא יותר רוחני, ומי שיותר גבוה הוא לא יותר רוחני. אותו דבר אם הוא קושי, צהוב, ירוק, אדום, לבקן, זה לא אומר שהוא לא יכול להיות מגזע קדוש. רואים שיהודים יש מכל הגוונים ומכל הסוגים. אז החוכמה או התורה שלנו מצביעה על גזעים, אבל גזעים רוחניים. גזע זה סוג של חלוקה. יד צריכה להיות יד, רגל צריכה להיות רגל, וכדומה. איפה ישבו תחת צל האמונה? אני אומר על זה בקיצור, כי כבר למדנו את זה בשבת. למדנו שיש צל מוות וצל אמונה. צל אמונה צריך להיות אמונה, צל זה אמונה. שזה גימטריה 130, 120, צל. כמו הגימטריה של מסך. וכמו 120 צירופי אלוקים. מכיוון שכך, אז אנחנו משתמשים במסך כדי לייצר את האמונה הזאת. מסך כמעט 120 על כל אחד ואחד מבחינות הדין של השם אלוקים, כדי ליצור את הצל. הצל הוא צל אמונה, רק בתנאי שהאמונה הזאת נסמכת על אמונת המקור. אמונת המקור זה אמונה בבורא יתברך. אם האמונה היא במסגרת האמונה שלנו בבורא יתברך, אז האמונה היא אמונה אמיתית. אם לא, אז היא אמונה לא אמיתית. אות רש סמך ט', כתוב כך, נקרא את הפסוק, לאחר מכן נסביר אותו. עדיאל, תקרא בבקשה את הפסוק. כתוב. כתוב, נען בידו מופנה מרמה, וזהו אליעזר עבד אברהם. ובואו ראה, כתוב, ברוך נען. משום שכנען הזה הוא, שהוא אליעזר, זכה לשמש את אברהם, כיוון ששימש את אברהם וישב תחת צל האמונה, וזכה לצאת מאותה הכללה שנתקלל, ולא עוד, אלא שכתוב בו ברכה, שכתוב, ואומר בו ברוך השם. מה הוא מלמדנו? הוא שכל מי שיושב תחת צל האמונה מנחיל חירות לו ולבניו לעולם ומתברך וברכה עליונה. מי שמוציא את עצמו מצל האמונה מנחיל גלות לו ולבניו, שכתוב וילחם בישראל ויש בימי השבי. איזה עמוד זה בספר? 644. כנען בידו מוזני מרמה. מהו מוזניים? נקודת האיזון שיש לאדם כדי להביא אותו לאמת. השאלה ששואל האדם את עצמו, מהי נקודת האיזון ש...
שתביא אותי לקשר עם הבורא. האם אני צריך הרבה חסד, מעט חסד? כמה גבורה אני צריך? כמה גאווה בדרכי השם? מה נקודת האיזון שלי? איזה קשר אני רוצה? האם המוזניים שלי, יש משקל גדול אצלי במוזניים לתפיסת כנען, שם מוזני מרמה? שכנען אומר, אני רוצה תועלת אישית. או שאני אשקול במוזניים של בחינת ישראל. מה אומרים המוזניים של ישראל? אני רוצה נאמנות ורצון למורה יתברך. אם ככה מוזניים, לא נורא, תסדר משם. מוזניים הם בדיקת האדם את חייו לפי מידת החשיבות של ערכיו. כמה הערך הוא חשוב, כמה הוא פחות חשוב. זאת היא המידה, וזה אני שוקל את עצמי. כנען נקרא עבד עבדים. הוא שוקל מה יהיה טוב לעבד שבי, ולא לצד ישראל שבי. לכן אומר לנו הזוהר, שכנען בידו מוזני מרמה. כנען זה בחינה בתוכנו. אליעזר, עבד אברהם, הוא הסכים לשבת תחת החסד שהוא בחינת אברהם. לכן הוא זכה לצאת מאותה הכללה. ולא עוד אלא שכתוב בו גם ברכה. הוא זכה לשמש את אברהם. כיוון ששימש את אברהם, ישב תחת צל האמונה. זאת אומרת, שגם אם יש בנו צדדים, כמו הרצונות הגופניים, שהשיקול ברצון הגופני, למשל, אם הכוס תה שאני שותה, הוא טעים לי או לא. אם הוא טעים לי או לא, זה מוזני כנען. אבל אם זה יושב, וזה משמש את אברהם, שהוא בחינת אמונה, אז זה עצמו הופך את הכללה לברכה. כמו שאומר הכתוב, בו ברוך השם. יוצא עם כך, שהישיבה תחת אברהם, תחת צל האמונה, מאפשרת, ומי שיש בו בחינת כנען, לצאת מהכללה שנתקלל בה. אז אדם כבר לא טוב שיאמר, מה לעשות, כזה אני. אני אוהב לאכול, אוהב לשתות, אוהב לנוח, אוהב לישון. אוהב דברים חיצוניים, כזה אני. אומרים לו, לא. אפילו אם אתה כזה, אבל תשב תחצה לאמונה, תוכל את הכוחות האלה לתת לטובת האמונה, ולא לדברים אחרים. זה בתנאי שהוא מצליח לעשות את עבודת האמונה. אם כך, אדם צריך לשאול את עצמו, איך אני יודע אם אני אדם מאמין או לא? כשאומות העולם ביקשו לקבל שכר על התורה, והקדוש ברוך הוא לא נתן להם, אמר להם, קחו את מצוות האמונה, קחו את מצוות הסוכות, שהיא מצביעה על בחינת אמונה, והם נכשלו בה. מכאן אנחנו יכולים להקיש שהסיפור הזה לא נאמר לנו סתם. אפשר להקיש על בחינת הגוי שבתוכנו. אם אני רוצה להאמין ולעשות את עבודת האמונה, שהיא עבודת הסוכות, בגלל הגוי שלי, אני אומר, איזה כיף זה סוכות, זה כזה פיקניק, נחמד, יוצאים עם החברים, ישנים יחד בסוכה, עושים על האש. אם בגלל זה סוכות,
כי כיף לי, זה גוי. אני אבד בסוכה ברגע שלא יהיה לי כיף. אם בן אדם אומר, איזה כיף זה קהילה, נבשלים לך, עושים לך, יש חברים, שמחים, שרים יחד. זה מראש נועד לכישלון. אז למה להאמין אם זה לא עושה לי טוב? אם זה בגלל שזה עושה לך טוב, זה לא אמונה. זה מוזדק נען. אחרת, אם בגלל זה אתה בא, אז אתה נופל ואתה מבעד בסוכה. אז איך אני יודע? הרבה אנשים הלכו בדרך אמונה, אחר כך בעטו בסוכה. אז זה הכלל. איך זה פועל אצל האדם? כל פעם מחדש שמים לו את שתי סוגי המוזדיים. מוזדי כנען ומוזדי ישראל. אם הוא מצליח להכניע את אותו כנען של אותו מעשה ויושב תחת צל האמונה, מוכן ללכת תחת אברהם, אז הוא לא מבעד בסוכה. אבל אם זה קצת מפריע לו, אז הוא עלול ליפול. כל פעם נותנים לו בחינה יותר גבוהה. ולפעמים אפילו את אותה בחינה עוד פעם ועוד פעם, ובודקים אותו. איך בן אדם יכול להצליח תמיד? רק אם יהיה לו סימנים מראש, שיודע, אני לא עושה את השיקול הפרטי שלי. יש לי כללים למעלה מהדעת שאני צריך לעמוד בהם. איזה כללים יש לכם למעלה מהדעת? תספרו לי. עם מיקרופון. כן, נכון. צריך לחשוב, אוקיי. אם בן אדם זה לא ברור לו, וצריך לחשוב על זה עכשיו, משמע שכשיגיע הרגע המכריע, יהיה לו מאוד קשה לחשוב על זה. מה הוא יעשה? יגיע עכשיו רצון מאוד מאוד חזק פרטי. איך אפשר לחשוב? אם זה לא מונח בנו היסודות, וזה לא ברור לנו, לא נוכל לעמוד בזה. צריך להיות חקוק בתוכנו, כחוק. נזכרת עכשיו? אוקיי, בבקשה. אם יש כאן שאני משתדל לזכור אותו ש... שמה שאני מרגיש זה לא בגלל משהו שהמצב לא קורה, מה שאני מרגיש זה לא בגלל משהו שקרה או בגלל סיטואציה או בן אדם כזה או אחר או זה מעשה כזה או אחר, אלא זה הכל מגיע מאיזשהו צורת פירוש, צורת סיפור שאני מספר לעצמי בראש, מחשבות, משם זה מגיע ומשתדל להיות מרוכז בזה. עוד פעם, בקיצור, לא הקשבתי פשוט, סליחה, הייתי עסוק במשהו, כן? מה שאמר באמת שהמצב לא קובע, זאת אומרת שבאמת לזכור שמה שאני מרגיש זה לא בגלל איזשהו דבר חיצוני שקרה, סיטואציה כזאת או אחרת, או איזשהו, זה רק סוג של גירוי, ומה שאני מפרש לעצמי בראש, מה שאני מספר לעצמי בראש במחשבות, ומאמין להם, זה מה שגורם לי הרבה שם. אוקיי, שהמצב לא קובע, ומה שאני מספר לעצמי במחשבה זה מה שאני מאמין לו. אוקיי, ואיך תפעל נגד זה? אם זה מה שאתה מספר לעצמך במחשבה. אז אני... קודם כל אשתדל, זאת אומרת, להבין, לזכור שהמחשבה האוטומטית שעולה זה באמת איזושהי הרגשה שלי, או הרגשה שהיא נגד המטרות שלי, צריך שם לעשות את השינוי ולא רק... ומה המטרות שלך? דבר שלי למשל להיות בשלווה, ברוגע, לא בכעס, להיות יותר אכפת לי כלפי החברים, לאהוב אותם, לשמוח בשמחתם. אוקיי, הלאה, גל. מה שאני רוצה לדעת זה...
באופן כללי זה דרך השם, ולפעמים זה מסתדר לי מאוד טוב בהיגיון, ולפעמים זה ממש לא מסתדר לי בהיגיון. כשזה לא מסתדר לי בהיגיון, אז אני חושב שזה נקרא שרף מעל הדעת. זאת אומרת, המוזניים האלה, אתה אומר, אם מבין אותך נכון, המוזניים שלי הם שאני צריך לתת משקל גדול ללכת למעלה מהדעת. אם זה מסתדר לי עם ההיגיון, בסדר, גם אם לא, זה משקל יותר גדול מההיגיון. במוזניים שלי, הלמעלה מהדעת הוא יותר גדול מההיגיון שלי. כן? זה מה שאתה אומר. ואם יגידו לך לעקוד את בתך היחידה אשר אהבת את הילד? הקדוש ברוך הוא. צריך לבדוק את זה, אם אני עוזר, וזה לא מסתדר עם ה... איך תדע אם אתה עוזר? פתאום, אם מגיע לך שצריך לשמור שבת, תשמור? לא, אם הקדוש ברוך הוא יגיד לך שאתה צריך להניח תפילין ב... נגיד, אחרי חול המועד יגיע איסור חג, יגיד לך שאתה צריך להניח תפילין, תניח? לא, אני לא רוצה לשמוע את הקדוש ברוך הוא באופן כזה, שישרת הרב, משהו... תראה, בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר להניח תפילין, תניח ביום ראשון. צריך לראות, אני אבדוק בגבולות ההלכה, אם זה הולך עם ההלכה. ואם ההלכה תגיד לך, אז אתה תעשה? כן. זאת אומרת שההלכה מלכה אותך. אני חושב שהאמונה שלי מהלדעת זה... בזה שההלכה וההנהגות בדרך שאני הולך הם נכונות. לא שמעתי. שההלכה מה? שההלכה וההנהגות בדרך שאני הולך הם נכונות. אבל הדרך שאתה הולך אתה לא יודע מה היא. הדרך שאתה הולך פתאום מאותגרת. אם היא מאותגרת, למשל אומרים לך לעשות דבר שנראה לך הפוך. הרי זה המוזניים, את זה אנחנו מחפשים. ואז זה מתנקש לנו, מה אנחנו עושים אז? רואים לא פעם שאדם פועל כלפי חברו לכאורה מתוך אמונה. אמונה בו. והנה חברו מבעט בקשר עמו. סיבת הדבר, שלא אמון אמיתי היה כאן, אלא עבודה שלא הופנמה. למה? כי לא הייתה במידת החסד. אולי מתוך גבורה הוא הצליח לעשות כל מה שחברו רוצה. הוא בא, העיר אותו בלילה, עשה לו קוסטה, עזר לו כשהוא היה צריך להעלות את המיטה הביתה, חבר שלו עבר דירה, קץ עבר דירה, חברים באו, עזרו לו בבית. אתם יודעים שהוא עבר דירה? עזרתם לו בבית? הרי לפני רגע אמר חבר, צריך לעזור לחברים, לחשוב עליהם, לאהוב אותם. חבר עבר דירה. איך כל הקהילה לא שם לעזור לו, שתוך שעתיים הדירה תהיה מיושבת. איפה היסוד הדיאל? הוא ידעת. בסדר. איזה יסוד לך יש לאיזנר, איזה מוזניים? לך יש שדרכם אתה שוקל מה נכון ומה לא נכון, שלא תלויים במצב. מה ההתייחסות שאני צריך, ולא דווקא מה נכון, מערכתי. ובהתייחסות, איזה התייחסות היא נכונה? שתקן את הנפש, שתקדם אותי. איך אתה יודע אם זה מתקן או לא? איזה התייחסות מתקנת את הנפש? ואיזה התייחסות לא מתקנת את הנפש? אני שואל מה המוזניים שלך שהם קבועים. כי אם אתה קובע בעת המעשה ואין לך מוזניים,
מוכנים מראש, אתה עלול להתבלבל. אם זה טוב לכלל מבחינה תכליתית? איך תדע אם זה טוב לכלל מבחינה תכליתית? מה שאני מבין, זה מאמין. מבין, אני מבין. כל רגע אתה יכול להבין משהו אחר. למשל, אם יש סעודה שלישית ואתה עייף, האם אתה תבוא לסעודה השלישית או תישן? תודה רבה, תודה המערכת. הבנתי. אז כל אחד קובע את המערכת, אתם רואים? זה שקר למשל. אם הוא היה אומר, אני צריך לבוא לסעודה השלישית גם אם אני עייף, ולא היה משקר ואומר, זה תלוי בתמונה המערכתית. אבל היה אומר, לפעמים אני פשוט לא מצליח, למרות שזה המוזניים האמיתיים, אתה יודע, במקום לעבודה. אבל אם בן אדם משקר ואומר, זה תלוי בתמונה מערכתית, מילה יפה, אז את המערכתית, הוא מסדר שהוא רוצה את הפאזל שלו. תלוי במצב המודל. בדיחה? יודע, לקשר לעניין. מה אתה אומר? אני אומר ש... לא רציני. אני אומר ש... מקודם הרב אמר, איפה אתה יודע שההלכה היא נכונה או לא נכונה? אז אנחנו פה, לומדים. אם אתה לא תגיד אם אתם אומרים נכונים, האם זה נכון או לא נכון? אתה מדבר, תלמד אותנו, תסביר לנו. אני שואל אותך שאלה כזאת. איזה מאזניים יש לך? שברגע שאתה שוקל, אתה אומר, לזה אני נותן ערך גבוה מאוד, גבוה מאוד, בשיקול הדעת שלי. איזה צדדים, למה אתה נותן ערך גבוה, ואיזה צדדים אתה יודע שאתה פוגש בחיים, אבל אתה נותן להם ערך נמוך. אם אני מגיע לפה ללמוד, ולקחת מקצוע שאני יודע שהוא ערך למותן שלי, ולשים את המשקל הכבד, אז בואו אני אנסח את זה טיפה אחרת. תגיד לי אם כיוונתי לדעתך. אתה אומר, במוזיים שלי יש ערך לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. כאשר אני אבין שזה רצון הקדוש ברוך הוא, זה ערך גדול בשבילי. ואז יכריע ערכים אחרים, אפשר כמו החשק, כמו הרצון ליהנות באותו רגע, כמו הרצון, לישון, או דברים אחרים. ואת זה ערך גבוה בשבילך. נכון. שלא, יופי. זה ערך חשוב. האם עבודת האמונה, הקץ, מה הערך אצלך? יאללה לך, הפסקנו. איזה ערך יש אצלך במוזניים שהוא ערך חשוב? במה? באיזה תחומים למעלה מהדעת? אם למשל, תראה, הרבש יום אחד הגיע הביתה ואבא שלו אמר לו, תבוא מוקדם היום הביתה, היות ואתה, תבוא מוקדם הישיבה. בא מוקדם הישיבה אמר לו, מזל טוב, התארסת היום. האם היית הולך ככה למעלה מהדעת? כן. זאת אומרת, אפשר להרס אותך? אפשר, כן. זה אפשרי ביותר. אם אבא שלו זה בעל הסעודה? אם זה יהיה בעל הסעודה, אני לא יודע. לא התנגד. אוקיי. אני מאוד מסכים מה שדוד אמר. שמה? שאם אנחנו עושים ערך עליון, שמים במוזניים, משהו הכבד, הקדוש ברוך הוא, להשקיע פה בלימוד, ואולי הוא בלבוא, ושיש לנו סדר עדיפויות, אז זה הדרך האמיתית. יופי. כל דבר, אתה רואה דרך הראש. אז תדעו לכם, מה שאומר דוד ומה שאומר הרב כץ, הזוהר אומר את זה עשרות פעמים, שעיקר המקשר אותנו לקדוש ברוך הוא, זה הלימוד. זה גם מבחינת משה רבנו, זה מבחינת נצח, שזה בדיוק היום. לימוד התורה צריך להיות ערך אצלנו. אתה יושב בבית, תפתח ספר, תקרא. הילדים והאישה צריכים לראות
שאתה עסוק בלימוד תורה ולא בשטויות. וברגע שאתה נותן דוגמה כזאת לעצמך גם, יש זמן פנוי, תלמד. יש זמן לא פנוי ואתה עסוק במשהו, תלמד. ואם יש לך מה לעשות, תגנוב זמן ללמוד. אתה צריך רוב הזמן להיות עסוק בלימוד. תדעו לכם, תסתכלו בהלכות. הלכות, פשוט, בילקות יוסף. ובכל ה... לא רק בילקות יוסף. לפעמים אומרים לך, תראה, אם אתה עסוק בלימוד תורה, אז תעדיף את הלימוד תורה על דברים אחרים. לפעמים אומרים לך, תשמע, לזה, בגלל שזה כל כך חשוב, מותר לך להפסיק לימוד תורה. למה? כי הרעיון, אתה תמיד צריך ללמוד. תמיד אתה צריך ללמוד, רק אם אין ברירה, אז אתה קם מהלימוד ועושה דברים אחרים. אתה צריך להיות בקשר עם המורה. זה הקשר עם המורה, התורה. אז רוב הזמן צריך להיות בלימוד. זה נכון שיש טיפה בין חברים מקרבת, סעודה עם חברים אומר הרבה לשם טוב, יותר גדולה אפילו מלימוד, אבל לא סתם בטלה, לא סתם דברים אחרים. צריך להשקיע מאוד מאוד בלימוד. כל זמן שאפשר, ללמוד. לאט לאט זה משנה את הנפש, רוצים או לא רוצים. זה הקשר לבורא, לימוד. אז אני שמח שאמרתם שהערך של לעשות את רצון השם, והוא רוצה שנלמד הרבה תורה, ודבר נוסף הוא רוצה, שנהיה בעלי חסד. אנשים שאכפת להם מהזולת, לא רק כדי שיראו שאני עושה, שבאמת הזולת יהיה במחשבה שלנו ואכפת לנו מהאדם שעומד מולנו. מתי זה נבדק? כשמאוד מתחשק לנו משהו אישי, אז אתה נבדק. אותו עניין, נאמר שאתה רוצה לתת למישהו, לעשות חסד עם מישהו, ואותו בן אדם לא מקבל, אבל לא לוותר לו, להמשיך לעשות לו חסד, עד שזה ידבק בו, ואז הוא ילמד איך לעשות חסד. אוקיי, לפעמים צריך לעבוד כך, אבל דרך היהדות היא קצת שונה. זה נכון שצריך להשפיע מאוד, אבל גם את ההשפעה אסור לעשות בכפייה. כי אז אתה הופך להיות מאוס על הצד השני. תראו איך מתנהג אלינו הקדוש ברוך הוא. אם היה מתנהג כמו שאתה אומר דוד, אז היה משפיע לנו חסד עוד ועוד דברים טובים. אנחנו רואים שלפעמים הוא מביא לנו גשם בסוכות, לפעמים יש מלחמות, לפעמים ילדים קטנים נהרגים, יש אסונות טבע, ומי מביא את זה? לא הקדוש ברוך הוא. למה הוא מתרחק מאיתנו ולא נותן לנו ברכה עד בלי די? למה לא מביא משיח עכשיו? למה לא מביא את הגאולה? הרי הוא יכול. אלא שהדרך האמיתית של החסד היא לפעמים לא לתת. כמו שאומר בתשובה נדמה לי כף ד' בחלק ד', נקרא דרך צדדים. זאת אומרת, החסד שהקדוש ברוך הוא עושה היא גם בצד החסד, אבל גם בצד הגבורה, גם בצד הדין, גם הדין שלו הוא חסד. ולפעמים ההתרחקות כדי לאפשר לצד השני להתקרב זה חסד גדול. אהבה חלוטה, אומר באגרות קודש בפרי חכם בעמוד למד, ובחלק א' במאמרים, במאמר הזכירה, אומר אהבה חלוטה אין אהבה. אם אהבה שניתנת מצד אחד היא כל הזמן אהבה, כל הזמן חסד, וזה לא מאפשר לצד השני לעשות עבודה מצידו, האהבה הזאת נפגמת עד כדי שהשני מתחיל להיות שונא בזה שכל הזמן משפיע לו. לכן גם כשאתה עושה חסד, לעתים החסד הגדול שתמנע מעצמך מלתת, כדי שהשני יהיה לו מקום לפעול מצד עצמו. כאשר עבודת האמונה נעשית מתוך כפייה עצמית,
שאדם כופה על עצמו. כלפי חוץ, האדם הזה נראה כמי שעושה כל מה שנצרח ממנו. קם בזמן, תמיד מגיע לשיעורים, מכין שיעורי בית, מקיים את כל ההלכות כסדרן, כהלכתן. לא קורה שהוא מפספס הברה אחת בכל התפילה. זה הכל קרוב. אבל אם הוא לא מפנים את העבודה הזאת כקבלה בליבו ממש, מתוך שמחה והשלמה עם מה שהוא עושה, העבודה הזאת עלולה להדחיק מיאוס בתוך נפשו. והמיאוס הזה אחר כך מתפרץ. ואז הוא בועד באמונה, ברגע של קושי. אז מה הפתרון? מצד אחד, גם אם אני לא רוצה, אני צריך לעשות, כדי שמתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. מצד שני, כל מי שעושה את התורה שלא לשמה, נעשית לו סם המוות, וטוב לו שתהפך שלייתו על פניו, וטוב לו שלא נברא שעושה מתוך שלא לשמה. אלא מאי? אומר בעל הסולם בהקדמה, תלמוד עשר ספירות, כשאתה עושה מתוך שלא לשמה, תכוון כדי להגיע ללשמה. תכוון כדי להגיע כך שזה יבוא מרצון אמיתי וטוב. אם למשל קמת ללימוד בלילה, זה קשה לך, תקום עם חיוך, לא עם מיאוס. תעשה את זה מתוך שמחה, תפרגן לזה. ברגע שאתה עושה את זה ואתה מתלונן, אתה הופך להיות חתולה. איך מתנהגת חתולה? ים? רוחה כל הזמן. יודע? מייללת? מה עוד? אחרי שמייללת מה היא עושה? מייללת, שורטת ואוכלת זבל. מייללת תמיד לא טוב לה, שורטת תמיד מאשימה את הסביבה, הם לא בסדר. אחר כך אוכלת זבל, כל מה שהיא צורכת זה הנאות מזויות ומלוכלכות. צריך להתנהג כמו אריה. איך מתנהג אריה? חכה בסבלנות לטרף. איליה, איך מתנהג אריה? יהודה, שכחת. לא, אז תגיד. לוקח ערות אישית. ככה, מתחילים. לא זוכר, לא זוכר מה ראשון. עוד אתה זוכר? מסתפק במועט. הלאה. לוקח ערות אישית. ונהנה מהאמת. ולא מתייאש. לא תפס את הטרף, הוא לא הולך הצידה, עושה יו, ברח. תקשיב מה אני אומר. תקשיב. מסתפק במועד, לוקח אחריות אישית, שלא טוב הוא לא מאשים את הסביבה. לוקח אחריות אישית, אני צריך לתקן. ונהנה מהאמת. לא אוכל זבל. נהנה מהאמת. אם אדם יתנהג ככה, אז הוא לא ייפול לבעוט באמונה. אבל אם הוא לא לוקח אחריות אישית, אז הוא אומר שהכלל אשם, החברים אשמים. תארו לכם בן אדם, שמעתי, בן אדם אומר, אני לא בא לסעודה עם חברים כי הם לא עזרו לפנות את השולחן. זה לקחת אחריות אישית? אין ברירה לבן אדם כזה אלא לאכול זבל אחר כך. עם ישראל, כשרוצה לבנות את האמונה, הוא מצווה לבנות קשר
עם נותן המתנה ולא עם המתנה. המתנה זה התענוג שאני רוצה. זה אחד הערכים הגדולים שצריכים להיות לנו. כשאני נפגש עם העולם, כשאני נפגש עם המציאות, המציאות צריכה להיות אמצעי ולא מטרה. כשעכשיו יש לי מכונית, האם המכונית הזאת היא אמצעי לקשר, או שאת המכונית אני רוצה. כשאני רוצה את המתנה, כשאני רוצה את הדבר החיצוני, זה מבטא את האנוכיות שלי. כשאני, המתנה משמשת אמצעי לקשר עם נותן המתנה, אז דבר ראשון אני צריך לוותר על המתנה. כמו חוזר הנדחה. אם ויתרתי על המתנה, רק אז יש לי אפשרות לעצור ולבדוק האם אני נתון לקשר, אם אני מוליד מתוכי את הרצון לקשר. כשאני עובד כך, אז לא המתנה היה חשובה. אז אין לי מה לבעוט, אין לי מה להאשים. אני צריך לייצר את הקשר. לכן כשאדם פועל את מה שהוא מבין, אני אומר פועל, לא מאמין, לא מרגיש. כשאדם הוא פועל את מה שהוא צריך לעשות, למשל, עכשיו אנחנו מקיימים את חג הסוכות. יש ישנים בסוכה, לא כל כך נוח. האוטו של הזבל מפריע. מי שעוד לא התעורר עד שהאוטו של הזבל הגיע. ולא נעים בסוכה, הנה מחר אומרים ירד גשם או היום. המזגן לא עובד בסוכה. רעש. מה עוד לא טוב בסוכה? תמיד יש איזה נודניק שצריך להראות שהוא יודע יותר. מה? הילדים הראשים, המבוגרים הראשים. אז לא נוח, מה עושים? האם גם אז אני יכול לעשות את זה בשמחה או לא? אז הדרך לעשות את הדברים בשמחה, שהחלטנו שאנחנו רוצים לעשות אותם, החלטתי להיות אדם יהודי, דתי, שומר תורה ומצוות, אני צריך לעשות את זה בשמחה. כתוב על הארי הקדוש, גם על בעל הסולם מספרים כך, שכאשר היה עושה מצוות, צריך לרכוש אותם בכסף, ומה היה הולך לקנות הדסים, הוא לא היה מתווכח על המחיר, מה שהיו אומרים, כך היה משלם. יש כל מיני סוגי תשלומים. למשל, אם בן אדם רצה לקנות מצווה של לימוד בלילה, וצריך לשלם על זה, בזה שהוא לא ילך לים באותו יום. האם משלם? הוא אומר, לא. הגזמת, מה יוגורט? היום ב-15 שקל, אתמול היה ב-10. אם הוא ל-15 שקל, לא אוכל יוגורט. אבל אם יוגורט זה שם חיים. הרבה פעמים אמרנו, בן אדם אומר, הרגשתי לא טוב. כל הלילה לא ישנתי, בגלל זה לא באתי ללימוד. מה התשובה, יוחנן? אם לא ישנת, אז למה לא באת? איך בדיוק ישנת כשיש לימוד? כל הלילה לא ישנתי, אבל כשהיה לימוד בדיוק נרדמתי. אני מכיר את התירוצים, מכיר. זה לא הוא נרדם, זה יצר הרע ירדים אותו. בדקו את עצמכם האם אמונתכם אמיתית או לא. האם אתם מקיימים מצוות מתוך שמחה, או שאתם ממורמרים ועושים אותן כמי שכפאו השד. באתי, עשיתי ומהר ללכת הביתה. האם אתם מחפשים את האור, או מסתפקים בעשיית רצונו, ושמחים בכך. המשיך ואומר לנו הזוהר הקדוש, כל מי שיושב תחת צל האמונה מנחיל חירות לו ולבניו לעולם. הוא מתברך בברכה העליונה.
ומי שמוציא את עצמו מצל האמונה, מנחיל גלות לו ולבליו. יש אנשים שעושים סוכה, אבל הם לוקחים את הסכך ועושים מחצלת תחתיהם וישנים על הסוכה. הם רוצים לשבת על האמונה והם יהיו מעליה. אז הם אומרים, אני מוכן להאמין, אבל במה שטוב לי. אם האמונה משרתת אותי, אז זה טוב. אבל אם האמונה נמצאת מעליי, היא מעל הראש שלי בסכך. ואני צריך לשבת מתחת של האמונה, אז זה לא, זה כבר לא מתאים. אם אני יושב עליה, אז אני שולט עליה. וזו נקודה מאוד מאוד יסודית, קריטית בחיים. האם אני רוצה להיות תחת של האמונה, או מעל האמונה? אני אומר, אם זה מתיישב לי עם הדעת האמונה וזה עושה לי טוב, אז כדאי להאמין. איך החילונים אומרים? זה משתלם להיות מאמין. כדאי, זה דווקא עושה טוב ללב. ואם זה עושה לא טוב ללב ואתה מקבל התקף לב מזה שאתה מאמין, אז לא כדאי להאמין. זה נקרא שאתה יושב על האמונה. יושב על הסכך. אבל צריך לשבת, אומר הזוהר, מי שיושב תחת צל האמונה, לא מעל צל האמונה. הזוהר מלמד אותנו שהאמונה יכולה לחלץ את האדם מהסבך של בית הכלא בו הוא נתון ולהפגיש אותו עם הקשר האמיתי עם בורא עולם. אבל היא יכולה גם לקלקל הכל. אמונה תפלה. יש אנשים שיש להם אמונה, הם תמיד נכנסים למגרש עם רגל ימין ומנשקים את הדשא. נכון, גם תרנגול. בני יהודה, נכון, תרנגול. שמים תרנגול... כפרות. הנקודה היסודית לאמונה, שאדם מוכן לוותר על האני שלו. בלי לוותר על האני, אין אמונה. מה הקשר בין אמונה לאהבה? אנחנו נוטים לחשוב שאוהבים בני אדם בגלל הכישרונות שלהם. זה נקרא מוזנק נען. אם יש לאדם כישרון ואני רוצה להיות כמוהו, או שאני חש שאני יכול להפיק ממנו משהו לטובתי האישית, אז אני אוהב אותו. הוא מצחיק אותי, הוא מלמד אותי, הוא נותן לי כסף, הוא נותן לי נוחות, הוא עוזר לי להרים את המיטה הביתה, אז אני אוהב אותו. אבל אם חז ושלום יקרה לו משהו והוא ירד מנכסיו, אני זורק אותו. לא משתלם לי האהבה הזאת. אהבה שתלויה בדבר. מה זה אהבה שאינה תלויה בדבר? הדבר נעלם ואתה ממשיך לאהוב אותו. אתה לא מקבל את מה אתה צריך ממנו ואתה ממשיך לאהוב אותו. לא תלויה בדבר. אבל אם נגמר הכסף אתה לא אוהב אותו. אם ה... אפשר עם מיקרופון? כמו של הרבה זוגות, מאמין שאתה עושה לה טוב ושעושה לך טוב, אוי, אתה אלוהים שלי, אתה הנשמה שלי, אחרי שעה עשית משהו לא טוב, אני רוצה להתגרש ממך, אתה לא בן אדם.
נכון, אתה צודק. כן, איליה, תודה. שאתה מצווה לאהוב אותו. שאוהב בגלל שהוא מצווה. בגלל שאתה מצווה לאהוב אותו. זה לא כבר מצווה לאהוב. לא הבנתי, בגלל שאתה מצווה לאהוב אותו, אז מה? אז אהבה לא תלויה בדבר. זאת אומרת שאהבה שאינה תלויה בדבר זה כי אתה אוהב אותו, בגלל שאתה מצווה לאהוב אותו. הבנתי. כן. שלא תלויה בסיפוק האישי שאני אקבל מהקשר, אלא מהיחד, מהאני המשותף. כן. אומר בעל הסולם, כמו שדוד אומר, שלא תלויה ברצון לקבל, מה אני אקבל מזה? לא שהיא בלי סיבה. יש סיבה לאהבה. שאינה תלויה בדבר זה לא שהיא בלי סיבה. אבל שהיא לא כדי שאני אקבל מזה משהו. דבר אומר זה מלכות. אז זה אהבה שאינה תלויה בדבר. כאשר זה בא לתועלת האישית, זה מוזנק נער. כאשר היא באה לסיפוק אישי, שיהיה לי טוב מזה, זה בטוח לא אהבה. זה מרגיש כמו אהבה. כי יש בזה תענוג, אבל זה לא אהבה. אבל בשביל שתהיה כזאת אהבה, צריכה להיות נאמנות בלתי מסויגת. את הנאמנות הזאת צריכים לפתח מתוך בחירה, לא מתוך תועלת אישית. לכן, האמונה בבורא יתברך ובקשר איתו היא לא טבעית, היא מוסתרת, וכל יהודי צריך לבחור בה. אם הוא בוחר באהבה הזאת, אז הוא צריך לבחור בנאמנות הזאת. אני נאמן לבורא. אנחנו ראינו יהודים צדיקים שגם בשואה הם המשיכו להחזיק בדתם באמונה שלמה. היו כאלה שעזבו את דתם. זה לא שהאמונה לא הייתה אמיתית קודם, אבל היא לא הייתה שלמה. כתוב וילחם בישראל ויש ממנו שבי. אנחנו רואים את דור ההשכלה, איך הייתה ההתרחקות שלהם? בהתחלה הם אמרו, היה יהודי בביתך ואדם בצאתך. בבית תתנהג כיהודי, בחוץ תתנהג כמו גוי. למה לך למשוך תשומת לב? מה הם אמרו? הם אמרו, הקדוש ברוך הוא לא מתעניין בדברים הקטנוניים, בדברים הקטנים של המצוות. ורצו לקבוע את אמונתם באופן משכיל, כמו שעושים הרפורמים היום. מכאן, הדרך קצרה להתפקרות מוחלטת, להפקר. כשאנשים אומרים, אני רוצה להתאים את התורה לרוח התקופה. בעצם הם אומרים, אני רוצה להתאים את התורה למאוויים העכשוויים שלי. הם לא רוצים להציב את התורה מעליהם, אבל אם אני מאמין בתורה, היא הסכך שלי. ואני יושב תחת צל הסכך, תחת צל האמונה. זה להיות שבוי לכנען. אם הוא נלחם בישראל, ולוקח בשבי את האדם, זה לוקח בשבי את אותן בחינות בגלל שיש לו מאזניים לא אמיתיות. עד כאן מישהו רוצה לומר משהו? אבל אני אוכל לעמוד בתוך הדבר הזה שאני אוהב את השבטים. גם אני אוכל לעמוד לפני בני משפחתי שהם תסכילים, מסודרים כלכלית שהם הולכים לעשות בר מצווה לנכד,
רפורמי ברמת השרון. היום אני עכשיו יכול במילים האלה שלמדתי פה להגיד להם בדיוק איפה הם נמצאים. נכון, אתם מבינים בקדוש ברוך הוא ואתם עושים מה נוח לכם, אתם לא עושים מה שהוא רוצה. לעשות את מה שהוא רוצה זה לעשות לפי ההלכות, לפי לא פי הדור שהיום אומר רפורמים הם גם יהודים, נכון, הם יהודים, אבל הם לא עושים את הדברים הנכונים. היום אני יכול להבין בפניהם בלי לחשוש פעמיים מה יהיה התגובה שלהם. אוקיי. רק אני מציע שאם הם לא שומעים, עצה שאינה נשמעת, לפעמים עדיף לא לומר אותה בכלל. אבל אם יקשיבו, אתה יודע שיקשיבו אפילו בעתיד לזה, אפשר להגיד להם את זה, אבל שירגישו כשאתה אומר להם את זה, שזה בא מתוך אהבה ולא מתוך התנצחות איתם. ביחס למאזניים האמיתיות, האם יש מבחינת מה שהרב אמר עם החסדים, הגבורות, ההחשבה, האם יש איזשהו איזון שככה זה צריך להיות או שזה משתנה בין אדם לאדם? יש דברים קבועים לכל בני אדם. כל היהודים צריכים להניח תפילין, כל היהודים צריכים לשמור שבת, כל היהודים צריכים לאהוב את הזולת וכן הלאה. כל האנושות צריכים לא לגנוב ולא לרצוח ולא לעבוד עבודה זרה ולא לאכול איבר מן החי וכדומה, שבע מצוות בני נוח. ויש דברים יותר ספציפיים לכל אדם ואדם, או שיש דברים ספציפיים ייחודיים לעם ישראל. ככה לכל אחד יש דברים ייחודיים לו, אבל הוא לא יכול להגיע אליהם והם לא באים על חשבון הדברים הכלליים. הרב יכול בבקשה להגיד מה הדברים הכלליים העיקריים או היחסים ביניהם? ההלכה. ההלכה של היהודי היא דבר כללי, כולם צריכים לעשות כך. יהודים צריכים לשאוף לגור בארץ ישראל. יש לפעמים מצבים שאין ברירה. יש מצבים שבודקים כל יהודי, למשל אם יש פיקוח נפש אז בודקים באופן מיוחד האם הוא חולה שיש בו סכנה, חולה שאין בו סכנה, ולפי המצב שלו ההלכה נקבעת. אבל תמיד זה על פי ההלכה. ויש הלכה כללית לכולם. אם המצב הוא רגיל, זאת ההלכה. צריך ללכת על פי ההלכה. יש גם הנהגות שהן כלליות לכל אדם. אדם צריך לעבוד בתוך קבוצה, לא לבד. לא לבד כלפי הקדוש ברוך הוא, בתוך קבוצה. אדם צריך להתבטל לרב, לעשות לו רב אחד ולא הרבה רבנים. זו דרך עבודה שנכונה לכולם. אדם צריך להיות בדרך של אמונה, כולם צריכים להיות בדרך של אמונה. אדם צריך לאהוב, לפעול במידת החסד. זה נכון לכולם. לפעול במידת החסד, הרב דיבר לפני זה על הימנעות. ההימנעות הזאת היא הגבורה שאנחנו משתמשים בה, או שפשוט לא פועלים בחסד? זה הגבורה שבחסד. ההימנעות מתוך הטבה זה הגבורה שבחסד. אם הילד רוצה סיכה לגרד בעין, מה עושים? מאוד רוצה. ואנחנו צריכים גם בגבורה להשתמש לפעמים, או שהגבורה היא בחינה מסוכנת לנו? חייב להשתמש בה. חייב. בלעדיה אין איזון. גם כלפי עצמנו וגם כלפי הזולת. אבל כל זה במסגרת החסד הכללי. במסגרת הבינה היציבה שאני רוצה להתקשר להשם. אבל לא כשהיא עומדת בפני עצמה. צריכה לבוא מאברהם. אלה תולדות יצחק, אברהם הוליד את יצחק.
היא לא יכולה לבוא גבורה בפני עצמה, לא יכולה לעמוד. אגב, המוזמן שהרב ציין מקודם, איזה סיבות יש לאדם שיכולים שמושים אותו בדרך, איך אדם, איך נכון לאדם לבנות יסודות שהוא יהיה? אם בא לבנות יסודות, איך נכון לבנות יסודות? קודם כל, רבותינו אמרו לנו מהם היסודות הנכונים. עכשיו צריך לעבוד כדי לקנות אותם. נתנו לנו דרך, זה לא כל כך מסובך. אמרו לך, צריך ללמוד בלילה, צריך ללמוד פנימיות התורה, צריך שלא להזניח את חיצוניות התורה, צריך לקיים את כל ההלכות, צריך לעבוד בהתבטלות, אהבת חברים, תורה ומצוות. זה הכללים הראשונים. תעבוד בהם. מה הבעיה? תתחיל מזה. בתור התייחסות, אני יכול לעשות את כל מה ש... אני חושב, אני יכול לעשות את כל מה שאמרו לי לעובדי, מבחינה חיצונית. אבל איך אני יכול באמת, מצד ה... איך אני פונה לי כדי שזה גם כן לשקול בתוך הנפש? כדי להביא את המחשבה ללב, צריך לפרגן, לשלם, וכשמגיע האור, צריך לוותר עליו בתור סיבה. צריך לפרגן לזה, לבוא עם חיוך. לא לבוא כל פעם עם כאבי גב כשאתה בא. או עם כאבי שכל, או עם כאבי ראש. לבוא בשמחה, לעשות את זה בשמחה. להראות שזה טוב לך, ונעים לך, ואתה לא בורח לדברים חיצוניים אחרים, ורק לגמור עם זה וללכת. להסכים, לשלם על זה, להתייגע בזה. אתה בא לשיעור, שיכפת לך שכשאתה בא לשיעור, תחזור עליו לפני כן, תחזור עליו אחרי כן. תגיש עוד קצת זמן כדי שכשתבוא לשיעור, תרגיש שאתה רוצה להיות בפנים, בתוך זה. איך אפשר ללמוד טס, בלי לעשות גם חברותות, חוץ מהשיעור הכללי. איך אפשר להחזיק ראש בכלל? אנשים מגיעים לחלק A, נשברים. אצל הרבה שהיו מדלגים על חלק A. אחר כך מגיעים לחלק ח', עוד פעם נשברים. סובך. אחר כך מגיעים לחלק י' בכלל מעמדים את הראש. מגיעים לחלק י' ג' רוצים לשבת על הסכך. אבל אם לומדים כראוי, תענוג. אין תענוג גדול יותר מהתעס. כותב, בסוכות ישבו, אז כן, להשקיע, וכשמגיע האור, דיינו התענוג, לומר לעצמנו, לא בגלל התענוג אני עושה. למה אני עושה? כי ציווינו. כי זאת האמת. ציווינו. זאת האמת. לזכור את זה טוב, הרמב״ם, סדר מדויק. למה לפעול את האמת? כי זאת האמת. כתוב בסוכות ישבו, אומר הזוהר הקדוש באות רש עין, בסוכות ישבו, עדיאל אתה יכול לקרוא את זה? את אות רש עין? אות רש עין. בסוכות ישבו חסר ו' במילה סוכה. כן. ואת והוא משום שסוכות זה רומז רק לענן אחד בלבד, שהוא חסד, שכל שישה עננים קשורים בו, ועל כן הם זין ימים שכתוב כי ענן השם מעלם יומם, וכתוב בעמוד ענן אתה הולך לפני יומם, זהו ענן של אהרון שהוא חסד, שנקרא יומם, שכתוב יומם מצווה השם חסדו, ענן אחד שהוא חסד לוקח עמו חמש עננים אחרים שהם גבורה תפארת נצחות יסוד, בהם שישה, וענן אחר שכתוב בו הוא בעמוד אש לילה, שהוא אמר לכות, הוא מאיר לישראל מן ההערה של אלו שישה עננים. המילה סוכות נכתבת, חסר ו', סקת, כמו בלשון יחיד. זה מרמז לנו על כך שיש ענן אחד מרכזי שחייב לשלוט על כל העננים האחרים. שענן זה נקרא הסתרה ונקרא אמונה. מה החסד הזה? מה הענן הזה? חסד. אברהם אבינו, שזה ביטול עצמי גמור של האדם. למה נאמר לנו את זה באופן הזה? שלא יאמר האדם,
זה נכון, אני בעל גאווה, אבל אני גם עושה עבודה רבה וגומל חסד עם הזולת. יש לי גם את זה, אבל יש לי גם את זה. לא. אומרים לאדם, מישהו בעל גאווה, הוא לא יכול להיות בעל חסד. כי גם את החסד שהוא עושה, הוא עושה מתוך גאווה. כל החסדים שמדובר מצד היהודי, הם חייבים לבוא מתוך התבטלות והוויתור על הגאווה. אז מה יעשה אדם שיודע שהוא גאוותן? מה הוא יגיד? טוב, אם אני גאוותן אז אני לא אעשה יותר תורה מצוות. זהו, אין לי סיכוי יותר בחיים. כדאי להפסיק לעשות הכל. הרי אני יודע על עצמי שאני גאוותן. אז לא כך צריך לעשות. אבל יחד עם זה מוכרחים לוותר על הגאווה.